שלום לכולם חבר'ה, זה מייקי אמתי, ואני מקווה שאתם שורדים בבית וסבלנים ועוזרים להורים ולא רבים עם האחים והאחיות, כי אני יודעת שזה קשה. לא פשוט, תקופה הזויה, לא אמיתית, זה כמו סרט דמיוני, זה מטורף, אבל בקשה אחת, חבר'ה, תשמרו על עצמכם, תשארו בבית, כי לפעמים יש אנשים עם המחלה והם לא יודעים והם יכולים להדביק, אנחנו רוצים לגמור עם זה כמה שיותר מהר, זה משהו שהוא לא נתפס במוח, באמת לא נתפס, אבל אני לא ארחיב על זה יותר. אני הולכת עכשיו לפתוח לכם בעצם את חלק האחרון מהסט שקיבלתי לפני חודש, אוקיי? וזה גם צולם לפני כמה שבועות, הייתי שם חולה, מי שזוכר, רוב הסרטונים, הארבע סרטונים האלה, הייתי מאוד מאוד חולה, לא עכשיו, ברוך השם, אין לי קורונה בשום צורה, טפו טפו טפו, שום בצל, אז לא לדאוג, אבל כן הייתי שם מאוד חולה והקול שלי מאוד מצחיק שם, למרות שזה כבר אני קצת מתחילה להבריא שם בחלק הרביעי, אז זה צולם מזמן, אוקיי? אבל אני מראה לכם את החלק האחרון, אני לא יודעת מתי יהיה לי עוד קלפים להראות לכם, אבל אני אעשה כל מיני דברים אחרים שקשורים לפוקימון, ויש הרבה. גם האונליין ואיך משחקים ואיך לומדים ואיך עושים, אני ככה לכל החדשים שכותבים לי באינסטגרם שלי, שעוד מעט תהיה פה גם תמונה, אתם יכולים להצטרף לשני האינסטגרמים שלי, אחד הראשי שאני משתפת המון מהחיים הפרטיים שלי, מייקי אמתי, ואחד זה אמתי קו פוקימון, שאני שמה שם פופים וכל מיני דברים, לפעמים זה אותו דבר, לפעמים זה דברים שונים אחד מהשני, אתם מוזמנים להצטרף, באמת אני משתפת שם המון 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 באינסטוש, הנה עוד שנייה אתם רואים את זה, אז העליון זה הראשי, והפוקימון זה כזה כיפי ומגניבי וכו' וכו'. לכו תראו, תצטרפו, אני גם משתדלת להגיב לאנשים, ילדים וחבר'ה שכותבים לי, מאוד מאוד משתדלת, לא כל הזמן, כי יש כאלה שקצת חופרים לפעמים מעבר, אבל אני משתדלת מאוד. אוקיי, הכל בהומור כמובן. זהו חבר'ה, אז עוד שנייה אנחנו מתחילים עם הפתיחה המדהימה הזאת, האחרונה, יצאו לי פה קלפים מטורפים, עוד לא הבנתי כמה הם טובים, חלקם, אני עכשיו ממש נכנסתי חזרה לפוקימון, ואני משחקת המון האונליין ולומדת על הסט החדש, הוא מטורף. אז יאללה חבר'ה, בואו נתחיל את הפתיחה האחרונה, לצערי, בינתיים, יאללה, ולא לשכוח, הייתי חולה ממזמן. אוקיי, עוד שניונת לפני שאנחנו מתחילים, אני בדיוק מארגנת פה את כל החבילות שקצת התערבבו לי, אני רציתי להגיד תודה בהזדמנות זו, אולי כבר אמרתי או יגיד, להורי המשווק הראשי של ישראל, של פוקימון, אינטרנשיונל קולקטבול, המון המון תודה, אולי הוא יפנק אותי בעוד קלפים, בשביל התקופה המטורפת הזאת שאנחנו עוברים, יאללה, מתחילים. יש לי הרבה, יש לנו את זה, את זה, את זה. רגע, ואת זה. עכשיו, אני מאוד רוצה אותו, מאוד רוצה אותו. האם אולי כבר יש לי את שניהם? אם ראיתם את כל הסרטונים, אתם יודעים מה יש לי ומה אין לי, ומה אני מאוד רוצה. חבר'ה, בואו נפתח. יאללה, let's do it. מאוד קשה לפתוח אותם, אז מה שאני עושה, אני עושה ככה, ופותחת. ומי שיודע שנגמר ה-GX ואנחנו נכנסנו ל-V ויקטוריה ונכנסנו ל-V מקס, אוקיי? עשיתי 1, 2, 3, 4. אוקיי. אנרגיות נשים פה, זה רגיל, זה טריינרים. ואנחנו מתחילים. חסרים לי עוד המון קלפים שהייתי רוצה. רגע. אוקיי. לא ידעתי אם זה כבר, כי זה קצת לא היה ברור. אוקיי, אוקיי, אוקיי. Let's do it. פעם הייתי שומרת את האריזות, כרגע אני פחות התעסק עם זה.
רגע. לנחש אנרגיה, לנחש אנרגיה. ירוק. או. הרבה מחפשים את זה. רגע. פיקצ'ו. ו... אוקיי, אוקיי. רגע, נראה לי הטלוויזיה דולקת שם. האח הגדול, כי זה מה שאני עושה רוב הזמן. יכול להיות שישמעו את זה בצילום, זה לא טוב. אוקיי. אנחנו ממשיכים ואנחנו מחכים. עכשיו, בגלל שכבר זה התבלגן לי, אני לא יודע את הסדר, אבל לא נורא. אנחנו מחכים לראות מתי יהיה לנו אבי הראשון בסדרה הזאת. 1, 2, 3, 4. אנרגיית חשמל. יואו, איך רציתי להגיד מים? ושיניתי בדקה ה-90. נייס, נייס. מלא חסרים לי רגילים, מעניין. זה סקאי צ'וק. סקאי, לא להביא לתנו. הוא קצת רגיש. ומה אמרתי? אני לא זוכרת. שחסרים לי המון רגילים שלא יצאו לי. רגילים שעוד לא יצאו לי. זה מוזר. ופתחתי המון חבילות. אחת, שתיים ו... לא יכול להיות. מה? Oh my god, עשיתי, אני עושה קול על הקול, כי יוצא פה נץ נץ מטורף, שמתי קצת גם מוזיקה ככה על המתח. את האמת, בהתחלה התבאסתי שיוצא לי המון טריינרים מיוחדים, שהם די יקרים, אני פשוט לא ידעתי את זה אז, אבל טריינרים מטורפים, כבר על חלק החלפתי, והרבה. Oh my god. כבר יצאו לי כמה שפחות אני רוצה אותם מהסט, לצערי הרב. שזה מבאס, אני לא אשקר. אבל אני מקווה שאולי אני אצליח. יש כאלה שמאוד אוהבים את זה. אני לא יודעת כמה הם שווים, אבל אני מקווה להחליף עליהם. זה כבר אותו טריינרית. אותו זה. יכול להיות שהיא אחלה, אבל אני מעדיפה V. GX, אני רוצה להגיד GX, זה מעצבן להגיד V. זה V, אין לזה עוד אות. טוב, נמשיך. יואו, עכשיו שזה מעניין שיצאו לי שניים מזהב. מעניין, הייתי מכסף. הייתי פתוחה שלא. בוא נראה מה עוד יש לנו בקופסת ההפתעות הזאת. הנה, כבר דיברתי יותר מדי, נהיה לי קשה. טוב. Rare candy. זה הביצה הזאת, לא יודעת מה זה. איפה כל הפוקימונים שאני צריכה? קדימה. קדימה, מה קורה פה? וואו, נייס. אחת, שתיים ו... אוקיי. הגיע לפרס, אבל זה לא על הפרס שאנחנו מחפשים. אוקיי, אוקיי. יצ. אוקיי, בוא ניקח עוד. וואו. זהו, עוד מעט זה נגמר הכיף הזה. וזה לגמרי היה לי כיף והעביר לי את הזמן טוב טוב בתקופה שאני בבית. אוי, ראיתי בטעות קוד ירוק, אז בוא נראה ככה. Nothing.
אוי. טוב. ראיתי גם את זה, אני לא אשקר שזה קוד ירוק. אז אני אעשה ככה. יש לנו את זה, ויש לנו דאבל טווינס. אני לא מתעקשת שנראה את הכל זה, כי כבר ראינו את זה הרבה פעמים. לא מגיע אליי משהו חדש, וזה משגע אותי, שאפילו הרגילים שאני רוצה שיצאו לי לא יוצאים. זה נורא נורא מוזר. אני מקווה שהוא לא יצרח עוד הפעם. אוקיי. רגע, רק אם זה קרוב לכם מספיק. רגע, אני אקרב את המצלמה. יופי. ו... או, יש לנו שחור, ומי שלא יודע, עכשיו יש מסגרות שחורות, אז מאוד מהר קולטים, אבל באמת הופתעתי. אני חושבת שאני יודעת מה זה, וזה לא משהו, זה משהו שהוא מאוד יפה, אבל זה לא מאלה שאני מאוד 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 רוצה. אה, לא, זה בכלל לא מה שחשבתי, אוקיי. יו! אוקיי, אז חשבתי שזה משהו אחר, ופתאום זה הפתיע אותי. אוקיי, אוקיי. מוזר שזה גרס, שזה כאילו קטע של מים. אוקיי, אוקיי. שוב, זה אחלה, זה לא בדיוק מה שאני מחפשת, אבל סימן שיהיה לי הרבה להחליף. תגידו לי מה אתם חושבים על הקלף הזה, אני לא מכירה אותו בכלל. אוקיי. או, זה יפתח יותר טוב. קדימה, קדימה. אופה. ו... אה, חמוד, סנורלקס. אנחנו מאוד רוצים את הסנורלקס היפה הזה, עם כל הגינה הזאת שיושבת לו. מאוד מאוד רוצים. נהיה לי קצת בלגן פה, אבל לא נורא. רגע, אני אשתה רגע. זה מוזר שלא מגיע אליי הקלף הזה שאני מחפשת. שלושה קלפים שהם אמורים להיות רגילים, אחד מהם לא יצא. למה, איך זה מוזר? משהו פה לא הגיוני. משהו פה לא הגיוני. מה זה? הלו, אוקיי. מעניין. הלו. רואים? אוקיי. מעניין מאוד. אוקיי, אוקיי. רגע. וואו. טוב, עוד מעט סיימתי את כל הפתיחות. זה מטורף. וזה לקח לי יחסית הרבה, כמה ימים. בדרך כלל הייתי פותחת הכל באותו יום. אבל כן. זה דווקא נחמד היה. תחיית סיפוקים. סורי, בטעות אתם, לא, אני לא, המצלמה מאוד מאוד רחוקה ממני, אני צריכה ממש להתכופף, אז אני מתנצלת אם בטעות, לפעמים אני לא שמה לב שזה לא מצלם כמו שצריך.
אבל זה... סוף סוף, הנה אחד מהם. הנה אחד, אני צריכה את הפיתוח שלו, אבל הנה אחד מהם. סוף סוף. פוף. מה זה? כל כך קשה להשיג את זה? זה לא אמור להיות. סוף סוף. ו... אוקיי. היה לי בלגן, רגע, רציני מאוד. אופס, סליחה. איזה באז... זה באז אותי שיצא לי את אותו טריינרית פעמיים. אני גם לא סגורה אם היא טריינרית טובה, אני לא מכירה את הקלף הזה. אני אבדוק כמובן, לא עכשיו, אבל אני אבדוק. אוקיי, חבר'ה, עוד טיפה, וואו. 1, 2, 3, 4, 5, 6. עוד 6 חברים, עוד 6. 6 קלפים, חבילות, בוסטר בוק, בוסטרים אחרונים. ועכשיו אני לא רוצה לשמוע תלונות, פוקימון, פוקימון, פוקימון. אז שמתי המון פוקימון. ננחש, אנרגיה. ירוק. יאללה, אני מקווה שיצא לנו עוד משהו, מאוד מאוד מקווה. בא לי לקפוץ מהכיסא. והלו. אוקיי, הלו. אני לפעמים מתבאסת איתכם. אני יודעת שגם אתם הייתם רוצים לראות פה. מלא ויים חדשים. אופה, יופי. כבר 2, זה אומר שאני צריכה את ההתפתחות שלו. יופי. אחרי הרבה זמן הוא נזכר לבוא. אופה, זה מה שראינו. אשים אותך פה. 1, 2. ו... לא, זה לא אמיתי. זה אותו אחת. מה היא רוצה ממני? כן. מה היא רוצה? מה היא רוצה ממני? לא. זה לא אמיתי. כל הזמן באה אליי. אוקיי, אוקיי. טוב. The last four. אתם יודעים שזה 100 שקל, הארבע האלה. זה 100 שקל, זה לא צחוק, כן? לא. כן? 100 שקל יש פה. זה מטורף. יאללה. הארבע האחרונים. זהו. עכשיו, יכול להיות שאת כל הקודים אני אצרף, או אני אמרתי שאת הקודים שאני עושה אונליין, מה יצא לי, או שאני אצרף בסוף הסרטון, אז זהו, הסרטונים אחרים, או שאני אעשה סרטון אחד של כל הקודים. אז אני אראה מה מומי. שלא של כולם, של מה שצילמתי. הרוב צילמתי. יאללה, מזמן לא יצא לנו משהו שיקפיץ אותנו. קדימה. בבקשה. Let's do it. פיקצ'ו יפה, רברס. פליז, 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 פליז. אסור לי לדבר הרבה. וכל פעם אחרי סרטון כזה אני גמורה. טוב. חבר'ה, אוטוטו. חייב להיות עוד משהו, נכון? חייב. בסוף אני אעשה סקירה של כל מה שיצא לי, אז לא תלכו לשום מקום משני הסרטונים.
שם חתולים רבים, הרבה פה רבים. לא, זה הפוך. איזה בלגן. יאללה, לא נורא. זהו, ועוד אחד. יש! אומייגאד, סוף סוף משהו. יואו, מה זה עם צהוב? משהו עם צהוב. אוי, אני לא יודעת מה זה יכול להיות. אולי הייתה פה קוקו? הלוואי, זה קלף טוב. פליז, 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 פליז. או, יש! יש, זה קלף טוב! יש! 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 אורייט! יש! יופי, יופי, יופי. יש גם את השני שלו, אם אני לא טועה. או שאני מחפשת אחד מסט אחר, נראה כמו אכבר, אני לא זוכרת אם זה זה או לא. אבל זה אחלה, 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 אחלה. סוף סוף משהו שרציתי. אורייט. לא בשלוש הכי גדולים, אבל לגמרי רציתי. יופי, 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 יופי. מעולה. מדהים ששתי קלפים לא יצאו לי, הרגילים. שתיים מהם לא יצאו בכלל. אפילו לא אחד. עוד, זה נפתח מהר. חבר'ה, שניים אחרונים. לא, איזה בסה. איזה בסה. או, יצא לי כזה? אני לא זוכרת. זאת אומרת, אני אסדר את כל מה שיצא ויארגן באלבומים כמו שצריך. מה זה? אה, נייס. אחת, שתיים, ו... שו! יואו, נראה לי זה זהב. פליז. פליז. נראה לי זה אולי אחד מהזהבים? אני רואה שם משהו עם זהב. אוקיי, רגע, תנו לי להתרכז. רגע. יואו, בבקשה. בבקשה. לא, אבל זה זה. יש. נחנקתי. רגע, תנו לי להבין. לא, זה השני שלו. יש. יש, יש, יש. אוי, מושלם. מושלם. איזה כיף. סוף סוף. איפה הייתם? יואו. איזה יופי. אולי אני יכולה לשדרג את זה עם הרוקרייזה שלי, לעשות איזה דק חדש קצת. אני צריכה לברר עליהם. אוי, מהמם, איזה חמודים, רציתי אותם מאוד. יש, יש, יש. חבר'ה, אחרון חביב, רוב הסיכויים שאין פה כלום, אבל אולי יפתיע אותנו. עכשיו, אל תלכו לשום מקום, אני הולכת לעשות משהו. אל תלכו לשום מקום. אוקיי, חבר'ה. אז שנייה לפני שאנחנו פותחים את החבילה האחרונה, אולי תפתיע אותנו. אלה הדברים שיצאו לי מהחבילה הזאת. אוקיי? לא מהטרנר בוקס, לא מהדברים האחרים, רק מזה. ופה יצאו לי גם האחרים, אני עוד שנייה אחליף גם את שני אלה. אז יצא לנו רמבואים, יצא לנו פול ארט, יצא לנו קלפים, זה למשל, אני מאוד שמחה שיצא לי. יצא לנו וים חדשים, יצא לנו אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ארבע, חמש, שש, יפה רגע. 5, 6, 7 ו-1, 2, 3, 4, 5, 6 רבר, הלו. אז לא רע, לא רע בכלל, לא רע בכלל. אני מוכנה להחליף על חלק מהם, אלה לא, אבל אלה אני יכולה להחליף. ואם לא ראיתם את הראשונים, אני מאוד ממליצה לכם לראות או לעצום עיניים, כי אני רוצה להראות לכם מה עוד יצא לי בכל הסט הזה שקיבלתי מ-International Collectible, חבר'ה, מטורף. אתם מוכנים? כמובן, הסט שכבר אוטומטית היה לכם את זה, שזה אחלה זוג, מי שראה, זה, מקבלים את זה כבר בקופסה, אוקיי? ויצא לנו פה קלפים מטורפים, יצא לנו עוד רמבו,
או פול ארט יותר נכון, לא רמבו, של טריינר מאוד מאוד טוב, אוקיי? שזה טריינר מעולה. ושתי קלפים שהרבה רוצים ומחפשים. טראם! הם ישר יצאו. זה פסיכי. עכשיו, יצא לי את זה באונליין, ואתם לא מבינים כמה הציעו על זה. מלא דברים, 50 חבילות, דברים וזה וזה. בסוף החלטתי להחליף על זה, אולי זה טעות. החלט מישהו שהציע לי גם כמה חבילות, וגם את שלושה כאלה. את הזהב, את הרגיל ואת זה. ונראה לי שזה ישתלם לי, כי פחות יצא לי נראה לי לשחק עם זה. anyway, אני מקווה שלא עשיתי טעות, אבל שלושה כאלה שהם... באונליין אני מדברת, אז יש לי את החבר'ה האלה שהרבה מחפשים אותם, אז חבר'ה, מה שהולך פה זה מטורף, מטורף מה שהולך פה. וזהו, החבילה האחרונה, אני לא יודעת מתי יהיה עוד פוקימון, אני אשתדל פה ושם, אבל אני חושבת שעכשיו קיבלתם הרבה סרטונים של פוקימון. ואני אעשה כל מיני, אני אשתדל, אני לא לגמרי לא יעשה, מדי פעם אני ככה אפנק אתכם עם פוקימון, ונראה איך הדברים יתגלגלו, אם אני אחזור לשחק, אם אני אקנה עוד חבילות, אולי אני אקבל, אולי פה ושם, אז אני אעדכן אתכם, אתם יודעים אותי, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, גם פה ביוטיוב, אני תמיד מעדכנת אתכם, ממש ככה, אתם יודעים את זה. אז חבר'ה, אתם רוצים להיות מופתעים? כי תראו מה קרה. פאבאם! יש לנו קוד לבן. תקשיבו. אם יוצא פה הזהב, הזהב, אחד הזהבים, אני מתעלפת. 1, 2, 3, 4. וואו, יש לנו קוד לבן, הלב שלי פועם. איזה כיף זה לפתוח קלפים. אני יכולה כל היום לשבת ולפתוח קלפים. תאמינו לי, זה כיף. ותדעו לכם ש-90%, 98%, שזה המון, כמעט 100%, אני אף פעם לא פתחתי קלפים בלי לצלם לכם. כמעט שלא. עשינו את זה, כן. מוכנים? יש לנו, בבקשה שזה יהיה לא הלום. אוקיי? סקאי. לא, אתם לא מבינים את הכלב הזה. 1, 2, יש לנו קוד לבן, 3, אנחנו יודעים שיש פה משהו, רק לא הלו, בבקשה שיהיה איזה וי, או וי מקס, או לפרס, או זהב, אימאלה, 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 או מיי גאד, פליז, פליז, לא, לא, זה הלו, לא, זה הלו, למה? למה? יאו. זה הלו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בסדר. טוב, זה גם היה מפתיע. גם הלוים טובים, כמובן. אורייט, אז זהו חבר'ה, זה הסוף של הסט הענק שקיבלתי כל כך הרבה. ואם לא ראיתם, לכו אחורה. בשבועות האחרונים שמתי יחסית הרבה, ביקשתם כל כך פוקימון, הייתי במין תקופה של פרישה אפילו מפוקימון, לא האמנתי שאני אחזור לזה, לא לגמרי לא האמנתי, אבל באמת החיים והיום יום והעבודה והעסוקה וכל כך הרבה דברים, אני פשוט כבר לא היה לי זמן לזה, ולאט לאט פתאום חזרתי ככה ואני נהנית שוב לשחק, כרגע לצערי זה אונליין, אבל ברגע שנוכל לחזור, אני לגמרי מתכוונת לחזור לנקסוס, לשחק, להיפגש עם החבר'ה, עד שאני ככה ארגנתי דק והחלפתי על מלא קלפים, ואני אראה לכם גם את האלבום שלי שעשיתי שינוי וקניתי עוד אלבום, כי כבר אין לי מקום. בדיוק קצת לפני שהתחיל ההסגר של כל הקורונה, חבר'ה תשמרו על עצמכם, כי אולי אתם יכולים להדביק אחרים בלי שתדעו ואי אפשר לדעת, אז לא משנה מה, תשמרו, תשטפו ידיים, תשמרו על הכללים, תשארו בבית עד כמה שאפשר, וזהו, שנהיה בריאים, עם ישראל חי, יאללה נשיקות, ואני אראה לכם דברים על פוקימון מדי פעם, ועוד סרטונים DIY, מדע ואומנות, ופופים, דברים כיפים בהמשך.